Όπα, χατάφτα παγός. עכשיו היא רעה עליי חזרה, זה מה שאני לא רוצה שיקרה. כן, זה היה די יפה. סופרסור ל-AR, זיז. תן לי את זה. יופי, תן לי עוד קצת כדור, תן לי כזה פנן. אהבת את זה, מיכאל? אהבת את זה? לא פוגע בכלום. שלוש נשארו. שיט, והם כולם בתוך הבית הזה. איך אני רץ לשם עכשיו? תביא לי פיין קילר ואנרג'י דרינק. רון! הם בטוח בתוך הבניין הזה. איפה אתה, הבן של זה? איפה אתה? באמא שלך? ראית את זה? יש! יש! ביצ'יז! איך הוא ירה עליי מתוך השיח, בן זונה? ווינר ווינר, צ'יקן דינר.